למדתי קודם כל שגם כשיש מטרות צריך לדעת לתעדף אותם, לשים אותם בדירוג של מה הכי חשוב ומה משני, ומעבר לזה גם כן למדתי למנן את הזמן של המסכים וצרכני הזמן שגוזלים לנו באמת זמן מאוד חשוב שאפשר לעשות בו דברים הרבה יותר פרודוקטיביים. נושא מאוד חשוב זה גם האוכל והתזונה, שאני לדעתי צריך להשתפר בו אחרי מה שהתחדד לי היום בעקבות ההרצאה של תמיר, וגם הנושא של השינה. ומה שיפה היום בהרצאה אני חושב זה שתמיר נתן כרגיל כלים מאוד מאוד ברורים ופרקטיים והגיוניים איך לשפר את הדברים האלה כדי להגיע ליותר הצלחות ולהגיע בעצם למטרות שלך, להגיע למטרות שלך בצורה הכי טובה. קודם כל אני חושב שאני אקפיד מאוד עכשיו על התזונה, שאני מבין היום אפילו יותר כמה היא משמעותית לפרודוקטיביות ולהצלחה. מעבר לזה להקפיד על שעות שינה קבועות, להקפיד על ספורט. זה דבר מביא דבר, זה יכול פשוט להשפיע על עוד הרבה דברים בחיים. ולהקפיד על שינה כמובן. וכל הדברים האלה אני מאמין שיעזרו לי מאוד להשתפר עוד ועוד בפרודוקטיביות שלי. זו פגישה השלישית שאני פה היום, הגעתי לכל פגישה. אני חושב שאני עובר תהליך. גם אחרי הרבה ניסיון בעסקים ובתחום שלי בנדל"ן ובכלל בעסקים, אני חושב שקיבלתי הרבה תובנות שעזרו לי ליישם דברים ולהשתפר עוד ועוד ולהתייעל עוד ועוד במה שאני עושה בכל תחום, גם בתחום העסקי, גם בתחום הזוגי אפילו, בתחום המשפחתי, בתחום של הפנאי, של הבריאות וכל דבר אחר. אני חושב שזה מיזם מאוד חשוב. ותודה רבה לתמיר על התרומה שלו לקהילה, לחברה ולי, כן, בנושא הזה.